איך יכול להיות שאין לי כסף? אני כן הייטקיסט, אני מרוויח משכורת גבוהה. אתה עדיין בדיוק כמו שאמרת, בדיוק עם הראש מעל המים, רק ברמת חיים טובה יותר. זה מספיק איזשהו משהו קטן שפתאום יקרה, בשביל שכל המגדל קלפים הזה יקרוס. בכל מה שקשור להיבט הכלכלי, אנשים פשוט מפחדים להסתכל במראה. ברוכים הבאים וברוכות הבאות לעונה השנייה של הפודקאסט נחיתה רכה, פודקאסט לכל מי שחוזר מהטיול הגדול, שיעשה לכם את הנחיתה בארץ הכי רכה שאפשר. אנחנו בעונה השנייה מדברים על כל עולם הבירוקרטיה והצד הטכני בהתנהלות בחזרה לארץ, והיום התכנסנו כדי לדבר על התנהלות ועל מעקב פיננסי בפרט, כדי לדבר על הנושא הזה שנשמע קצת מפחיד אולי, אבל בפועל אולי הוא לא כל כך מפחיד. נמצא איתי אלון מורדוב, עובד הייטק ביום, ובזמנו הפנוי גם מפתח יוזמות וכלים כדי שאנשים יוכלו לעקוב אחריו במצב הפיננסי שלהם, בצורה פשוטה יותר. בנוסף להכל, גם אבא טרי, אין לי מושג איך אתה עושה את זה, אבל זה לא פשוט, כן. איך שהוא משלב את הכל, אז רק על זה שהוא הצליח באותו זמן להגיע לפה, אני מאוד מעריך את זה. וגם הפעם אנחנו נתחיל את הפרק, כמו בכל פרק, ולהקדיש את הפרק, 3 פעמים פרק אמרתי, אנחנו נתחיל ולהקדיש לחטוף או חטופה שעדיין נמצאים בעזה. יש לך מישהו שתרצה להקדיש לו את הפרק? אז אתה יודע, כשדיברנו כזה קצת לפני הפרק, קצת יותר קרוב למיקרופון? שומעים אותי? עכשיו כן. שומעים אתכם מצוין. אז כשדיברנו כזה לפני הפרק, והייתי צריך להכין איזה, להתכונן לדבר הזה, אז נכנסתי לאתר ב-N12, יש שם כזה רשימה של כל החטופים. אתר נורא. בדיוק, פתאום אתה מסתכל על השמות ועל הפרצופים. האמת היא שאני פשוט לא הצלחתי לבחור בן אדם אחד, זה הרגיש לי כזה כמו סיטואציה סוריאליסטית, כן. כל אחד מהם זה פשוט אנשים אמיתיים שנמצאים כרגע בעזה, ואני מאחל לזה שכולם יחזרו כמה שיותר מהר, אמן. במצב כמה שיותר טוב. אני יכול לשתף שבפרקים, אני מההתחלה הקדשתי כל אחד מהפרקים לחטוף כלשהו, ואז כאשר אורח החליט להקדיש את הפרק לחטוף, אז הייתי נכנס לאתר ולקרוא על הבן אדם, ותמיד זה נשאב לסיפורים וקורא על הבן אדם, וזה באמת באמת נורא קשה. קשה. אני כן רוצה שנקדיש את הפרק הזה לאחד מהם, כי זה מרגיש לי ככה טוב, ואני אקדיש אותו לאברהם מונדר, בן 78, מני רוז, היום כבר אולי 79, נחטף יחד עם אשתו רותי, ביתו קרן והנכד אוהד, שמי שזוכר חזר לאחר מספר חודשים, אוהד מונדר. אברהם יליד גבעתיים, עבד במפעל נרלט רוב חייו, זמר מוכשר ובעל קול ערב. בנו של אברהם, רועי, נרצח במתקפה מזעזעת ב7/10, ואשתו, ביתו ונכדו נחטפו גם כן, ושוחררו מסגרת הפעימה הראשונה בנובמבר 23, שנה אחורה מהיום, אנחנו בנובמבר 24. נכון להיום, אברהם מוכרז כחלל וגופתו עדיין בעזה. מעבר לזה, עכשיו, אחרי ההתחלה הזו, ננסה לחזור רגע לנושא הפרק. אני כן רוצה להקדיש את הפרק לכל הנופלים, כמו שאמרת, לכל הנופלים וכל החטופים, מלחמת חרבות הברזל, ומקווה שיחזרו לנו בשלום ובמהרה. כמה נתונים עדכניים שלקחתי מכלכליסט, לפני שאנחנו מתחילים. נכון לדצמבר 23, לפני שנה, 2.5 מיליון ישראלים נמצאים באוברדרפט, שזה בעצם מינוס, קרוב ל-40% מהאוכלוסייה הבוגרת בישראל, והרבית הממוצעת היום על המינוס היא 12.5%, שתחשבו על זה שכל 100 שקלים שאתם נכנסים למינוס, אתם משלמים 12.5 שקלים, שזה המון כסף, וממחקר שעשו, סקר שעשו מהלך השנה, 27% מהישראלים לא חוסכים לעתיד. בין עם מה זו, אני רוצה שניתן למאזין משהו הגיע לשמוע ישר על ההתחלה, מה הדבר הכי חשוב בעיניך שאפשר לעשות, כל הקשור למעקב פיננסי. אז קודם כל נגעת באיזושהי נקודה מאוד מעניינת בעיניי, שזה הנושא של המינוס, של האוברדרפט. אמרת 40% בערך מכלל האוכלוסייה פה בישראל. אני חושב שהדבר הכי חשוב שבן אדם יכול לעשות, זה לדעת ולהבין מה קורה אצלו בחשבון, איפה הוא עומד מבחינה פיננסית. זה הדבר הכי בסיסי, זה אחריות בסיסית של כל אחד מאיתנו. זה לא כזה פשוט, זה גם לא כזה מורכב, אבל הרבה אנשים פחות אוהבים להסתכל על הדברים שפחות טובים אצלם, על ההתנהלות הכלכלית אולי שהם יודעים שלא קה בחסר. כן. זה בעיניי כמו להסתכל במראה.
אבל זה אפילו יותר קשה. יותר כואב. כן, אם עכשיו אני אגיד לך, בוא תתכונן לאיזשהו אירוע, חתונה, בר מצווה, לא משנה מה, הדבר הבסיסי שאתה תעשה, לפני שאתה יוצא, ותוך כדי התהליך זה להסתכל במראה. אתה מתלבש, אתה מסדר את השיער, אתה מסדר את הזקן, אתה רואה שהכל בסדר ומתוקתק, ואז אתה יוצא החוצה. בכל מה שקשור להיבט הכלכלי, אנשים פשוט מפחדים להסתכל במראה. הם לא רוצים לשנות את ההרגלים הכלכליים שלהם, הם מפחדים לראות אולי שהם הזדעזעו, אז הם מעדיפים אולי לקחת הלוואה ולהישאר במינוס, העיקר לחיות את הרמת חיים שהם חושבים שיכולים להרשות לעצמם, בלי להבין באמת האם הם יכולים להרשות לעצמם. אז מעבר להסתכל במראה, אמרנו שזה הדבר באמת הראשון שנעשה, איך היית ממליץ להתחיל בדבר הזה? אז קודם כל יש המון אפליקציות כאלה ואחרות, כן, יש RiseUp, FamilyBees, כל מיני, אפרופו, Cover, Better, כל מיני כאלה Monitor, כל מיני כאלה שיכולים למשוך את המידע, בסדר? יש היום משהו שנקרא בנקאות פתוחה, יש איזשהו API, ממשק, שאפליקציה יכולה למשוך ממנו את הנתונים, ולהציג לך תובנות. אני חושב שזה משהו, זה אחלה התקדמות, בטח אם אתה לא עושה כלום. יש אנשים, ממש לא מזמן בקבוצה בפייסבוק, יצא לי לראות איזושהי תגובה של איזה בחור שרשם, מה אני צריך לעקוב אחרי המצב הפיננסי שלי? מספיק לי להיכנס פעם בכמה ימים לאפליקציה של החשבון בנק, ולראות שלא יוצא יותר ממה שנכנס. זה מבחינתו מעקב כלכלי. כן, זה בעיניי פחות מעקב כלכלי. האפליקציות שאנחנו מדברים עליהן כן מאפשרות לקבל קצת יותר תובנות. הבעיה בעיניי באפליקציות האלה יש כמה בעיות. קודם כל, והתנסיתי בחלקן, הן קצת גורמות לנו להיות אדישים במובן מסוים, כי הן מושכות את המידע בצורה אוטומטית ומציגות לנו את התובנות. כאילו מישהו עושה את זה בשבילי? מישהו עושה את זה בשבילי, אני רק מסתכל על השורה התחתונה, אוקיי? אני יכול לאהוב את השורה התחתונה, או לא לאהוב את השורה התחתונה, להפיק לקחים מהשורה התחתונה הזאת, זה אחלה, אבל הוא מחליט מה תהיה השורה התחתונה בסופו של דבר עבורי, אוקיי? אין לי הרבה שליטה בדבר הזה, זה גורם לך להיות קצת אדיש. אם יש איזושהי טעות בחישוב, או איזה באג במערכת, אתה כנראה לא תדע את זה אפילו. אתה פשוט תסתכל, שורה התחתונה, תראה, אוקיי, סבבה, זה מה שהיה היום. זו הבעיה הראשונה. הבעיה השנייה בעיניי, זה שאם באמת יש איזושהי בעיה, או שחסר לי איזשהו נתון או תובנה שאני רוצה לקבל, לי אין את היכולת כלקוח של האפליקציה הזאת לשנות משהו. אני יכול לבקש, אבל אני תלוי אך ורק במפתחים של האפליקציה. ופה פחות או יותר גם אני ככה מחליק קצת את מה שאני יצרתי, שזה פשוט תבנית אקסל, גילוי הנתונים, ספציפית גוגל שיטס, אוקיי? שזה ממש כמו אקסל. שמה אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה. Customize. החיסרון הגדול זה שאתה צריך להכניס את הנתונים לבד. כן. פה הרבה אנשים נלחצים. רק אני יוצא אותך רגע, אם אני מבין נכון, הבעייתיות בעיניך באותן אפליקציות, שאין לך, או יותר נכון, יש לך מגבלה על ההשפעה שלך על התוצאות. זאת אומרת, זה יראה לך רק מה שהם רצו להראות לך, או מה שהאפליקציה הספציפית הזו מראה, אבל אם אתה רוצה לראות נתון אחר, או לקח אחר, לא בהכרח תוכל לעשות את זה. ובעצם באת והבאת פתרון שייתן לך להשפיע באופן מלא על התוצרים ועל התובנות שאתה תקבל מאותו מעקב שאתה עושה. לגמרי, כן. כאילו, ברגע שאתה נתון לחסדיו של מפתח כלשהו, אין לך שליטה על הפריוריטי שלו, אתה לא יודע מה הוא יתקן קודם, איזה פיצ'ר הוא יפתח קודם, ויכול להיות שאם זה היה בידיים שלך, היית בוחר לעשות משהו אחר, היית רוצה לראות איזשהו גרף, היית רוצה להוסיף איזשהו חישוב בשביל לראות משהו, לקבל איזושהי תובנה ספציפית. אני רוצה שניגע בכלי שלך, שאתה פיתחת, אבל עוד רגע, אני רוצה לפני זה שתגיד לי איך התחלת לעשות את זה, את המעקב הזה, ולמה בכלל. אז קודם כל, כשהייתי בצבא, בכלל לא התעסקתי עם הכסף שלי. בכלל, לא יודעת. רובנו אגב. כן, זה קלאסי, כאילו, מה שנכנס, ככה יוצא.
הייתי גם בקבע, משכורת לא כל כך גבוהה, אבל לא נכנסתי לאיזשהו מינוס, פשוט מה שנכנס יצא. שיראה אותך מספיק מעל המים כדי שתהיה חסר אחריות. בדיוק, אתה פשוט, יש לך קצת כסף, אתה קונה איזה טלפון או איזה גאדג'ט או איזה משהו, יוצא עם חברים, מלא לאכול בחוץ, ברים, מסעדות. כי נכנס כל ראשון לחודש, כן, יש לך זה כסף. 11, 12, משנה 9, נכנס סכום הזה. נכון, רכב שאתה פשוט קונה כי עצמאות ואני צריך, אני כבר גדול. כן, ואז פשוט יוצא מצב שגם אם אתה מצליח בלי כוונה, כן, לחסוך איזה כמה מאות שקלים פה, 1,000 שקל שם, יוצא פתאום איזושהי הוצאה גדולה, פתאום חברים רוצים חול, פתאום הרכב יתקלקל וצריך לתקן אותו. חבר מתחתן לו עלינו. חבר מתחתן, פתאום אין לך, כאילו, חזרת לאפס, כן? גם כמה שקלים האלה שחסכת, זה לא היה באיזה משהו מכוון, פשוט לא בזבזת באותו חודש את כל הכסף, אבל אין לך איזושהי מודעות כלכלית. וככה התנהגתי. בעצם אני חושב שההתנהגות שלי השתנתה, נפל לי איזשהו סימון, ברגע שהתחלתי לצאת עם מישהי היום, אשתי ואימא של הבן שלי, אני הבנתי והייתי פשוט על אפס, ולא תגיד שכאילו, השתחררתי מהצבא, עבדתי באיזושהי חברת סטארט-אפ ששילמה לי טוב, אבל ההתנהגות שלי לא השתנתה בנקודה הזאת, כאילו, אני המשכתי לבזבז כל מה שנכנס, וכשהתחלתי לצאת עם אשתי, הייתי ממש על אפס בחשבון, ואמרתי, טוב, משהו צריך להשתנות, מתחילה קצת אחריות אישית. אחרי כמה שנים בקבע כבר אנחנו מדברים, נכון? כמה שנים בקבע, השתחררתי בלי כלום, התחלתי לעבוד באיזה סטארט-אפ, כמה שנים, שנה, שנתיים, שכאילו הרווחתי כסף טוב, ועדיין לא הצלחתי לחסוך, בסדר? התנהגות על הפנים. רואים הרבה מחקרים, שאנשים מתאימים את ההוצאות שלהם להכנסות שלהם. זה מה שקורה המון. לגמרי. אתה חושב שברגע שאתה מקבל יותר כסף, אתה תחסוך, אבל מה שקורה למעשה, אתה פשוט מעלה את הרמת חיים שלך, בצורה שהיא לא תואמת את ההכנסה שלך. כן. אתה עדיין בדיוק כמו שאמרת, בדיוק עם הראש מעל המים, רק ברמת חיים טובה יותר. כן. ומספיק איזשהו משהו קטן שפתאום יקרה, בשביל שכל המגדל קלפים הזה יקרוס. ומה היה הטריגר בשבילך להתחיל לעקוב אחרי המצב פיננסי באופן רציף? אני פשוט הבנתי שמשהו חייב להשתנות, אני צריך שנייה להבין מה אני עושה עם החיים שלי מהבחינה הכלכלית. אני אמרתי לעצמי, טוב, מה, דירה זה משהו שאפשר לקנות, אי אפשר לקנות, התחלתי להסתכל על מחירים, בכלל לא מדבר בכלל על כאילו, אתה יודע, חופש כלכלי ולעשות מה שאני רוצה עם הזמן שלי, הדברים האלה לא היו שם, אני פשוט יותר חשבתי על יש לי עכשיו אחריות מסוימת, ובאותו זמן דירה הרגיש לי כמו משהו שהוא בסיסי. כן. אגב, דעתי השתנתה מאז, כן? אבל באותו זמן אתה מרגיש כאילו אם אתה לא תשנה משהו, אתה לא תצליח להשיג את זה, ופשוט התחלתי לעשות מעקב, אמרתי, איך יכול להיות שאין לי כסף? אני כן הייטקיסט, אני מרוויח משכורת גבוהה, בוא נראה שנייה מה קורה. ניסיתי את האפליקציות האלה, הן היו בסדר עד רמה מסוימת, אבל בשביל באמת לקבל את התובנות שהייתי צריך, אז פשוט פתחתי איזשהו גוגל שיטס, כן, אקסל. התחלתי להכניס את המידע שלי בצורה ידנית, ולעשות עליו כל מיני שאילתות, ולראות כל מיני גרפים, ולשחק עם זה. מלכתחילה זה התחיל כי ראיתי איזשהו תבנית כזאת של אקסל בארצות הברית, באיזשהו פורום אמריקאי, ואמרתי, וואו, זה נראה ממש טוב. שלקחת השראה ממנה בעצם. כאילו, הבנתי שפתאום, רגע, יש דבר כזה, תבניות כאלה, כן? היא ספציפית הייתה מאוד יקרה, ואמרתי, טוב, אני אנסה לעשות איזה משהו בעצמי. ובאמת התחלתי עם זה, ולאט לאט זה השתפר והשתפר והשתפר. באיזושהי נקודה כתבתי פוסט באיזושהי קבוצה בפייסבוק על התבנית הזאת, והוא התפוצץ, 300 אנשים ביקשו גם את התבנית הזאת, הבנתי שיש פה איזושהי, כן, הבנתי שיש פה איזושהי הזדמנות, לעשות טוב ולתת ערך לאנשים אחרים, ופשוט התחלתי למכור אותה, ואנשים קנו, כן. נראה לי שככה נחשפתי אליך גם, אני חושב שיצרתי איתך קשר בעקבות אחד הפוסטים שפרסמת את התבנית, נכון. ודיברתי איתך זה גם בפרטי, וגם אחרי זה שישבנו איזה קפה על אז אני רוצה שתגיד גם פה, מה זה 3 לקחים
משמעותיים שלקחת מהמעקב הזה שביצעת על המצב שלך. כן, אז 3 הראשונים שאני מצליח לחשוב עליהם, בשינוי ההתנהגותי שלי, קודם כל זה לאכול בחוץ. הייתי יוצא המון למסעדות, לברים עם חברים, ואתה לא מרגיש את זה תוך כדי החודש, בסדר? כי זה הזדמנות פה, הזדמנות שם, זה מרגיש לך לא משמעותי, אבל בתבנית הזאת, ואגב, זה בדיוק גם הקטע עם האפליקציות, אתה מושכות את כל הנתונים בצורה אוטומטית, אבל בשביל למלא את התבנית, אתה צריך למלא בצורה ידנית את ההוצאות וההכנסות שלך, זה נשמע הרבה זמן, זה לוקח בגדול 15 שעה, אבל אתה כאילו חי מחדש את כל החודש. כאילו, כל החודש עובר לך עוד פעם מול... שם הייתי פה, פה הייתי עם האלה. כמה אני מוציא? למה אני צריך לאכול כל כך בבחוץ? זה כואב לך, זה צובט לך. והצביטה, ואתה פתאום רואה כמה כסף יוצא באמת על אוכל, לא כי אתה רואה מספר, אתה רואה איך המספר גדל, אתה רואה שהוא בלי הפסקה. אתה רואה שבחודש זה כבר נהיה המון כסף. עוד שורה ועוד שורה ועוד שורה, וזה לא מפסיק. זה כן גרם לי, לא חתכתי בצורה, לא אמרתי, אני לא יוצא יותר למסעדות ולא יוצא יותר לברים, אבל כן חשבתי פעמיים לפני שהייתי עושה את זה, וחד משמעית, הפחתתי משמעותית את הכמות. אני חושב שאם בן אדם היום דוגמה סטנדרטית שגר בתל אביב או ברמת גן, והוא לא עוקב אחרי המצב הפיננסי שלו, הוא יוצא פעמיים בשבוע, 3 פעמים בשבוע, תלוי בהזדמנויות שיש ובמה קורה באותו ערב, אבל כשאתה מתחיל לעקוב, אני אומר מהניסיון האישי שלי, שגם אני עוקב כבר כמה שנים, אחרי המצב הפיננסי שלי, שאתה מתחיל לעקוב על ההוצאות שלך ברמה חודשית או אפילו שבועית, אתה חושב פעמיים, ואתה אומר, טוב, אולי אני אגביל את זה לפעם בשבוע, ואז אני אעשה פעם בשבוע את היציאה. אם יש מקרה חריג, זה יהיה פעמיים בשבוע ספציפית, אבל אני אגביל את עצמי קצת, ואז אתה רואה שהסכום שהוצאת מצטמצם בחצי, חד משמעית, חד משמעית. עכשיו, צריך להבין שיש פה שינוי התנהגותי, זה לא פעם אחת, אתה צריך כאילו להפוך לבן אדם אחר במובן מסוים, כן. כי בשביל לראות את האפקט הזה, כמו שצריך, זה לא שאתה חודש אחד מפסיק את זה, או לא יודע, שבוע מסוים, אתה כל השבוע אומר לחברים שלך, אני לא רוצה לצאת איתכם, וזה מחזיק בדיוק שבוע, ואז פתאום יש לו יום הולדת, ואתה חייב לבוא, ואז אתה חוזר להתנהגות. לא, אתה צריך סוג של להפוך לבן אדם אחר, זה איזשהו שינוי התנהגותי שהוא קצת יותר עמוק, ואז אחרי כמה חודשים, פתאום אתה רואה את ההבדל, פתאום אתה רואה, וואו, יש לי, דווקא הצלחתי, הכסף הזה בצד שאני רואה עכשיו, זה בזכות השינוי התנהגותי. כן. הדבר השני שוואו, היה שווה כמה עשרות אלפי שקלים שהעסקתי מהתבנית הזאת, זה הרכב. אז בעצם, באותה תקופה, לי ולאשתי, לכל אחד מאיתנו היה רכב, ואני ראיתי שאני פשוט מוציא על רכב המון. זה גוזל כל כך הרבה כסף. וזה בלי איזושהי הלוואה שלקחתי, כאילו, הרכב כבר שולם, כן? קניתי איזה רכב יד שנייה. נטו, דלק, ביטוחים, טיפולים. זה, כן? זה יצא בסופו של דבר כמה אלפי שקלים בכל חודש, מצטבר לעשרות אלפי שקלים, כן, עשרות אלפי שקלים בשנה, ואמרתי, אוקיי, אבל האם אני חייב רכב? ואמרתי, בוא נעשה את הבדיקה. כאילו, אז ראיתי את זה, זה צבט לי, כן? בוא נעשה את הבדיקה, בוא שנייה נעשה שיעורי בית. וראיתי שמאיפה שאני גר, יש אוטובוס שלוקח אותי ממש קרוב לעבודה, הזמן נסיעה הוא... אוטובוס אחד, כן? זה פשוט בדיקה. אבל לא חשבתי לעשות אותם לפני, כי כבר היה לי רכב. כן. ברגע שיש לך את הרכב, אין לך, אתה פשוט בן אדם עם רכב. כן. וברגע שראיתי שיש אוטובוס, זמן הנסיעה הוא קצת יותר ארוך, אוקיי? נכון, זה קצת פחות נוח. אבל האם הנוחות הזאת, כמה דקות האלה שוות לי את כל הטררם של... עשרות אלפי שקלים בשנה. עשרות אלפי שקלים בשנה, וגם בוא נדבר על זה שברכב אתה צריך לנהוג, כן? זאת אומרת, אתה לא יכול לעשות משהו אחר עם הזמן שלך, אולי לשמוע מוזיקה, לשמוע פודקאסט, אבל זה פשוט פחות או יותר נגמר בזה. יש המון עצבים על הכביש, כן? זה לא... לעמוד בפקקים בבוקר זה... הפקקים זה נוראי, כן? ממש נורא. ובאיזושהי נקודה פשוט אמרתי, אוקיי, אני עושה את זה, אני מוכר את הרכב, מכרתי אותו, זה היה מאוד מפחיד, באמת היה מפחיד. פתאום אתה מרגיש קצת באוויר כזה, כאילו אין לך ניידות. כן, אתה פתאום מרגיש קצת פחות עצמאי, אבל לצורך העניין, הרכב עלה לי, וזה איזשהו חישוב שעשיתי, הרכב עלה לי בערך 3,000 שקל בחודש, כן? ותחבורה ציבורית עולה לי, נגיד באוטובוסים, 300 שקל בחודש. וואלה.
זה 2,700 שקל בחודש שאתה חוסך. עכשיו, נגיד באמת קרה משהו, ואין לך עכשיו אוטובוס, כן? ואתה צריך להגיע לאיזושהי נקודה מאוד מאוד מהר. אז תיקח מונית, כמה מונית תעלה לך? 400 שקל, 500 שקל, על הפעם שאתה תיקח מונית, עדיין יהיה לך יותר זול, ואתה כן עצמאי. כן. אתה יכול להרשות לעצמך את זה, אתה חסכת את כל הכסף מזה שמחרת את הרכב, אתה יכול לקחת מונית פה ושם, אם זה דחוף, ולחלוטין זה עוד איזושהי נקודה שחסכה לי המון. אמרנו, האוכל בחוץ, הרכב. כן. הדבר השלישי, זה כל מיני גאדג'טים, הייתי כזה מכור לגאדג'טים, אהבתי לקנות כזה טלפון כל פעם שהוא יוצא, טכנולוגיה, אני כזה גיק של טכנולוגיה, וברגע שראיתי שהדבר הזה מתחיל להצטבר, וזה קניות באמת כבדות, אני עכשיו עם אייפון 11 פרו, כן, המון זמן, כן, כבר מעל 4 שנים, זה מספיק לי, זה אחלה, אני לא מעוניין כרגע להחליף טלפון כל עוד הוא עובד, שוב, זה איזשהו שינוי עמוק יותר, בזה שלקנות את הטלפון החדש, לא יביא לי את העושר הפנימי הזה שאני מחפש, זה פשוט להסתכל שנייה על הנתונים, ולשאול את עצמך, האם זה שווה לי את זה, או שאני מעדיף אולי לשים את הכסף ולהשקיע אותו בעצמי, או בתיק מניות, או... כן, להצמיד אותו למדד כלשהו, כן. רגע לקראת סיום, אני אגיד למאזינים שאנחנו התמסחרנו, הפרק הזה בשיתוף פעולה עם אלון, ואותה תבנית של מעקב פיננסי שהוא פיתח, כבר אני אשאל אותך עוד שאלה מדויקת ספציפית עליו, את אלון פגשתי כחלק מיוזמה שהתחלתי, שנקראת 100 כוסות קפה, ובשבועות האחרונים אני כבר מתחיל לשבת עם אנשים שאני לא מכיר, מהרשת או מכל מקום אחר, מקונקשנים, כדי לשתף רעיונות, לייצר קשרים, לגדול וליצור שיתופי פעולה, פשוט להגדיל את המעגל החברתי והעסקי שלי, והנה, מפה לשם, שבועיים אחרי, אנחנו פה בפרק פודקאסט. סופר סופר ממליץ לכם לצאת מאזור הנוחות שלכם, ולנסות את זה גם, לא תאמינו לאן זה יביא אתכם. איפה הפנה של שיתוף הפעולה כאן? אז אני אסביר. אלון פיתח את אותו קובץ מעקב פיננסי, שכבר דיברנו עליו ככה בקטנה, שכולל מעקב של תיק השקעות, מעקב אחרי קרן פנסיה וקרן השתלמות, חישוב שווי נקי ועוד. אתה רוצה להסביר שנייה על הכלי המלא, ממש על הקובץ המלא? אז אני אתן שנייה איזושהי נקודה. אנחנו עשינו קוד קופון בדיוק עבור המאזינים של 30%. מעולה. אני אפילו לא הייתי על זה. 30% פחות. 30% הנחה לחברי נחיתה רכה. לינק בתיאור הפרק, כמובן. זה ככה פה, זה עולם המשפיענים. ושוב, זה שיתוף פעולה, גם לי זה משתלם, אני שם את הדברים על השולחן באופן גלוי וכנה. וחשבנו באמת שהכלי הזה, אני גם ראיתי את הכלי ונחשפתי אליו דרך הפייסבוק, חשבנו שזה מה שאנחנו רוצים להפיץ לכמה שיותר אנשים, ובאמת דרך הפודקאסט אפשר להגיע לכמות יפה של מאזינים, אז אותו קוד קופון נחיתה, זה כתוב גם בתיאור הפרק, עבורכם, תיכנסו ללינק, תרשמו, אתם מוזמנים להשתמש, ואנחנו מקווים שנינו שזה מאוד מאוד יעזור לכם, כי זו המטרה שלו, כנראה שלא, אלון לא יעשה מזה מיליונים. כנראה שלא. אולי מהקובץ הבא, שתפתח, אבל כנראה לא מזה, אבל זו התחלה יפה בדרך לעצמאות ולייצר הכנסה נוספת, אז אני אישית מאוד מעריך את זה, ואני חושב שזה צעד מדהים. ממש לקראת סיום, נעשה שאלון קצר, נועל שאני התחלתי בעונה החדשה, סבב שאלות מהיר, כמו שהיו עושים פעם בטוק שואו, אתה מכיר? יאיר לפיד וכאלה. אתה תענה באינסטינקט הכי מה שאתה יכול, ופשוט צריך להיות בחול פה ושם, אני מניח, נכון? יצא, כן. אז ככה, לטייל לבד או עם חבר'ה? לבד. לבד. מזרח או דרום אמריקה? מזרח. הערה מבודדת או עיר גדולה? הערה מבודדת. מזוודה או מוצ'ילה? תיגב. קטן, הכי טוב. להמיר כסף בארץ או לקנות מטח מהבנק? להמיר בארץ. לישון בטיסה או לראות סרט? לישון. לטייל עם ישראלים או עם תיירים? תיירים. בנחיתה, אתה מוחא כפיים? לא. גם לא באלעד? גם לא באלעד. אז תתקנו אותנו בתגובות מה חשבתם, תגיבו על הפרק, תשתפו אותו לחברים, זה עזר לכם. המטרה של הפודקאסט הזה זה להגיע לכמה שיותר חבר'ה צעירים ולעזור להם להבין שהם צריכים לעקוב אחרי המצב הפיננסי שלהם, באמת. זו המטרה, ואם יש לכם רעיונות לפרקים, או דברים שאתם רוצים שנדבר עליהם, תגידו לנו, תדברו איתי, תשלחו לי הודעה, כל הכישורים למטה, אינסטגרם שלי, אינסטגרם של אלון, פייסבוק, כל מה שאתם צריכים. עד כאן היה הפרק של נחיתה רכה. אלון, היה תענוג לדבר איתך. אני בטוח שמי שהאזין קיבל המון המון תובנות. ביי ביי. תודה. תודה.